הליכה במקום. מה זה ג'וגינג, לא? זה ביוטיוב. יש לך חרדה מריצה במקרה? זה פעם קוראים. למה? לא, זה היה לי חר, לא היה לי חר. אין פה מזגן בחדר הזה. סבא. איפה? מה, נעשה? זה פוסט של הכדורסלנים, יואו, אריץ. הולך אבוגוז עכשיו? יואו! נדמתי, אחי. לא, נדבר איתי מה אני פה זה. רגע, אני מקווה, אני רוצה להוציא איזשהו לעלייה מחר. שאווה, תחזור. יש לי שאלה. במכרזה איתי. שאווה, תחזור, שאווה. סבא. שאווה, תחזור. אולי תלכי. שומע, לא יודע, צריך גם בית כניסה משהו, מה זה? איזה שנתון זה? אין הסדרים עם יוני קונסטנטין.